קהל נכבד, בעוד שבוע נציין את יום השנה ה-48 למלחמת ששת הימים. אך בלי עין הרע, מלחמה זו כבר נמשכת 48 שנים. ברוך השם! והיד עוד נטויה. אחינו הפלסטינים בשטחים הכבושים מחשבים את הכיבוש הזה לא רק יום אחרי יום, אלא שעה אחרי שעה, ואף דקה אחרי דקה. הרי ימי הכיבוש קדושים במרירות, כאשר הכיבוש משתלט על כל שטחי חייו של הפלסטיני, בבית, בעבודה, בקרם, בבית הספר, ואף בגן הילדים. תמצאו משפחה פלסטינית אחת שבית הסוהר לא אירח אחד מבניה. תמצאו לכפר פלסטיני אחד שלא איבד עשרות מבניו בעימותים עם הכיבוש. אין פלסטיני אחד שלא מעוקב במחסומי הכיבוש. איך אפשר לנהל חיים בצל הגדר ומאחורי המחסום? בשטחים הכבושים ובעזה המקוטרת, הפלסטינים חיים בבית הסוהר הגדול בעולם. חורפה זו צריך להסיר. זה כתם שחור על מצחו של העולם ומצחה של החברה בישראל. הכיבוש אכזרי גם לכובשים, וככל שממשיך המצב הלא נסבל הזה, הכובשים שוקעים יותר ויותר בבוץ, כמו ילד שמשחק גם בבובת דבק. עם כל מכה שמרביץ הוא נדבק יותר ויותר. אני פונה לכל אלה שעומדים על זה להמשיך את הכיבוש ושואל, עד מתי תחזיקו את צעיריכם כסוהרים להגבלת חירותם של צעירים בני גילם? עד מתי תחזיקו את צעיריכם כסוהרים להגבלת חירותם של צעירים בני גילם? עד מתי תשלחו את בניכם לפשוט על חדרי המיטות של הפלסטינים? עד מתי תשלחו את בניכם לפטרל במחסומים שישמשו אדונים מול גברים ונשים בגיל הוריהם? אולי הבן שלך כרגע הוא אשר מעכב אישה הרה על המחסום. אולי הבן שלך כרגע מתעמר בזקן פלסטיני. אולי הלילה הבן שלך יפתיע תינוק במיטתו, וכל אשמתו שהוא נולד פלסטיני. הכיבוש משחית. הצעירים שהתרגלו להתעמר בפלסטינים ברחובות ג'נין ימשיכו עם מסורת זו גם ברחובות תל אביב וירושלים וחיפה. אחרי יוני 67, משה דיין חיכה לצלצול הטלפון שבו הערבים יודיעו על כניעתם. מה לעשות? עד היום הפלסטינים לא הרימו את טלפון הכניעה. עמים מפסידים מלחמה אך מסרבים להפסיד את כבודם העצמי והלאומי. ודווקא האזהרה הגיעה מפיו של משורר פלסטיני, תאופיק זייד שמו, שאמר ימים אחדים אחרי מלחמת יוני, ניצחון זה הינו גרוע מתבוסה, הזה נصر שר מן הזימה. דברי נבואת הזעם של המשורר מתגשמים בימים אלה, כאשר הימין הקיצוני הוא אשר שולט בחיי המדינה.
שהמתקפה על בית משפט העליון בעיצומה, עם מבול של חוקים אנטי דמוקרטיים, עם החלטת הפירוד בין היהודים והערבים בנסיעה באוטובוסים בשטחים הכבושים. אכן זה הזמן לשחרר את שני עמנו מהכיבוש. זה הזמן לשחרר את שני בני עמנו מהכיבוש. הנהגת העם הפלסטיני מושיטה יד. חזית הסירוב היא ממשלת נתניהו. חזית הסירוב היא ממשלת נתניהו. ועל כן בוא נאחל לכיבוש ביום הולדת ה-48 שלא יחגוג את יום ההולדת הבא. אסור שיצור מפלצי זה יחגוג את יום הולדת החמישית.